מכולכם יסיר מכאוב, דוקטור אוי זה מר הטוב, זו שפה קשה. ויפול לרגלי אוי זה מר הכלבלב, תרנגולת נקרא בי, אני מתעלם. מה את עושה נעמה? תשמעי בסדר. ויפול לרגלי אוי זה מר השועל, אוי דבורה קצתני, עזור לו עיניו. ותבוא השפנה ותזעק, מר לי מר, שפני שלי בקוץ לדקר. שפני שלי בחוץ הוא רץ, ופתאום קוץ חד ברגלו ננעץ. ועכשיו הוא חולם ופיסח, שפנפני הקטן השמח. ויאמר אוי זה מר, לא נורא. הביאו, הוא ניתן לו עזרה מהירה. איזה חיות אתם רואות פה? אתם רוצות לספר לי? כן. איזה חיות? מה זה? פרה. פרה. איזה עוד חיות? מה זה? צב חמוד. מה זה? אריה. לא, זה לא אריה, זה דוב. זה צב קטן. צב קטן, אפשר להחזיק אותו ככה. מה זה פה? זה שועל, זה כלב, נכון? ומה זה? ארנב בוכה. ויובא אליו זה השפן, כה חולה וחיוור וקטן. הארנב בוכה על אמא, וירכיב הרופא משקפיים, וישלוף את הקוץ, 1, 2. ויצא השפן במחול המחניים. ורוקדים גם אחיו הקטנים, ורוקדת גם הם השפנים. וירונן וירועה לזומר. רב תודות לרופא, אוי זה מה? את רוצה עמושית, חיפושית קטנה? שמעת מסעית? מסעית לא, זה היה מטוס קטן. את רואה שכל הארנבים שרים? כי הרופא אוי זה מר. היא רוצה צב קטן קטן, בואי שבי. את רואה? כל הארנבים רוקדים ושמחים. נכון? ופתאום פיקחו עיניים. הופיעתן על אופניים. הבאתי טלגרם ממר היפופוטם. חיש מהר הגיע נא, את הקטנים, הושיע נא. בסדר, שאת תוכלי להחזיק אותו ככה? הנה, צו. הנה צו, את רוצה לתת את הצו? מה קרה? ספר לי אח. הקטנים חולים כל כך? כן, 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 חולי שפעת וקדחת לא נודעת. וצהבת. אני לא יכול לקרוא לכם את הסיפורים כל הזמן, אתם מפתחים לי. וצהבת והדבת ונזלת מסוימת. בוא עזור נא במכאוב, דוקטור אוי זה מר הטוב. טוב, אלך, ערוץ אחיש, לקטנים עזרה אחיש. אך איפה אתם גרים, בביצות או בערים? רוצה ארצה זנזיברה, קלחרי וסחרה. עד להר פרננדו פה, שם רוחץ ההיפופו, ברחבי הלימפופו. כן, כן, את רוצה חיפושית ואת רוצה צו, בסדר. ומה זה? זה שועליה, וזה חילזון. אבל מה יהיה? אני לא יכול לספר לכם את הסיפור. וימהר אוי זה מר, וידר אוי זה מר, על שדות ויערים, וערים ונהר. ומילה רק אחת שיננו זה מר, לימפופו, לימפופו, לימפופו. איך אומרים לי לימפופו? פיפופו, בסדר, זה דומה. הוא מקים בפניו הברד והקור. אוי חזור, אוי זה מר, אוי חזור. ובשלג קרא אוי זה מר ויפול. אויה, הלה ללכת אינני יכול. אז הגיחו מבין עצי אורן, זאבים חדי שן וציפורת. מה זה? על מה הוא יושב? זה זאב, זאב רשע עושה ככה. נכון?
שב, שב ורחב. שב ורחב, אוי זמר, על גבנו נובילך לאשר תצוונו. על גבו של הזאב, אוי זמר, אז קופץ. ומילה רק אחת משנן ובלי קץ. לימפופו, לימפופו, לימפופו. תגידי לימפופו. לימפופו, לימפופו, לימפופו. יופי. הכינה לפניהם ים המים, מה סוער ורחב הידיים. ונחשול מהלך בו ירוק וגבוה. אוי זמר, אותך באתי לבלוע. אוי עלי אם עובד לעולם, אם אטבע במצולות הים. מה יהיה עליכן חיותיי יכולות, חיות בר, חיות יער, קטנות וגדולות. אז מופיע מים לוויתן, שב עליי וכליך תעם. אנוכי כספינת הקיטור, לאשר תצווני יחתור. מה זה? זה, כן, זה דומה לדג, זה לוויתן. על גב לוויתן אוי זמר אז קופץ, ומילה רק אחת משננו בלי קץ. לימפופו, לימפופו, לימפופו. פופולי, פופולי, פופולי. אז קמים בדרכו ההרים השחורים, ומתחיל אוי זמר לטפס בהרים. והערים מעלה מעלה יגביהו ירקיעו, ראשיהם נבלעים בנווה הרקיע. מה זה השיר הזה? אוי עלי אם אטעה ואפולה, אם הרים יורידוני שאולה. מה יהיה עליכן אחיותיי יכולות, חיות בר, חיות יער, קטנות וגדולות. ומיד לראש צוק בין הרים, עפו עטו אליו נשרים. בוא ושב אוי זמר על גבנו, נובילך לאשר תצוונו. מה זה השיר הזה? אין שיר כזה. אוי זמר על גבו של הנשר קופץ, ומילה רק אחת משננו בלי קץ. איזה מילה אמר אוי זמר דוקטור הרופא אוי זמר? פופולי, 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 נכון? לימפופו, לימפופו, לימפופו.